לא תלעד בסרטון כזה, נראה לי עשור, עם רקון, והכל. אומייגאד. היי חברים, תודה שעשיתם לערוץ שלי. אז היום אני אצא לכם סרטון מאוד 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 מבוקש, שהאמת ממש הפתיע אותי. אני הולך לעבור איתכם על כל השגרת טיפוח של השיער שלי, מהחפיפה עד העיצוב, אנחנו נדבר על הכל היום. אז אם זה מעניין אתכם, פשוט תמשיכו לצפות. אוקיי, אני קיבלתי המון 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 שאלות מה אני עושה עם השיער שלי. עכשיו הייתי בטוחה שזה כזה obvious, כי אני מרגישה שאני חופרת ומדברת על זה כל הזמן, אבל כנראה שלא. אז אני עושה סרטון מרוכז, שאני באמת אעבור על הכל, מהחפיפה ועד העיצוב, ואנחנו גם נעצב ביחד את השיער. אז קודם כל, חשוב לי להגיד שאני חופפת את השיער שלי בין פעם לפעמיים בשבוע, עם ספורט, עם הכל. I don't care, אני לא חופפת כל יום, ממש ממש לא, זה ממש מייבש את השיער, ואין צורך, השיער שלנו תכלס צריך את כל השמנים ודברים שהוא מפריש מהקרקפת, אז אין לי בעיה שהוא, you know, marinate in it, כמה שזה דוחה. וככל שתחפפו פחות, השיער שלכם גם יתרגל ויתאזן. בהתחלה, אם אתם רגילות נגיד לחפוף כל יום, ופתאום אתם חופפות פעם בשבוע, אז כן, בהתחלה השיער יהיה מאוד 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 שומני, והוא התחיל להתרגל עם זה לכל הדבר הזה לאט לאט. וכשאני חופפת, אני משתמשת בסדרת Velvet Dream של עמיקה. פעם הייתי משתמשת בסדרה של הקיור, ועכשיו עברתי והתמכרתי לסדרה הזו. הסדרה של הקיור הייתה לי מעולה, כשבאמת הייתי צריכה שיקום מאוד מאוד אינטנסיבי לשיער, ואז השיער שלי כאילו התאזן במרכאות. הרגשתי שפשוט אין צורך, וזה אולי קצת too much, כי זה מאוד מלחך ומאוד מטפל בשיער. ואם את לא צריכה שיקום עמוק, כי את לא צובעת, או עושה מחליקים והחלקות ודברים כאלה, אז אין צורך. אז עברתי Velveteen Dream, שזה ממש מחליק לי את השיער וגורם לו להיות מאוד משי ועדין, אבל עדיין מנקה אותו שגורם לו להיות מאוד משי ועדין ויפה ומסודר, בלי פריזים ופיצ'קולים כאלה בלמעלה, אבל עדיין כן מאוד מנקה את השיער שלי, שזה מהמם. אז אני משתמשת גם בשמפו וגם במרכך האלה, והם מגיעים גם בסט, אם אני לא טועה, יהיה לכם לינק, אני אפילייטים במיקה, אבל אם לא בא לכם, פשוט לכו לאתר של המיקה, בקנו לבד. אחרי שחפפתי, קודם כל אני אתחיל עם השמפו, ואז אני אעבור למסכה. אני אוהבת להשתמש במסכה עדיין של הקיור, אני כאילו כזה משלבת סדרות. אז אני אחפוף עם השמפו של ה-Velveteen Dream, ואז אני אעבור למסכה של הקיור, שהיא ride or die, לא מחליפה אותה גם תמורת שלום, עוד לפני שבכלל עבדתי ממי. כאילו זה החיים, סבבה? זה באמת החיים עצמם. אז אני אעבור לזה, ורק אז אני אשים מרכך. הסיבה שאני עושה את זה, כי המרכך בעצם נועד נטו לריכוך השיער בסוף, ולאזן את רמת ה-PH אחרי החפיפה. אז אני אוהבת לחפוף את השיער שלי, לנקות אותו טוב טוב, להזין אותו עם מסכה, ואז לסגור את השערה, כאילו את כל הסיבים שנפתחו מהחפיפה וכולי, ממש לאזן חזרה את ה-PH, ולעשות את הכל חלק ונעים. והתחלתי גם, זה קצת קשה, אבל התחלתי גם לקראת הסוף של המקלחת, שאני מורידה את המרכך, שזה באמת השלב האחרון שאני עושה במקלחת, לחפוף, כאילו להוריד את המרכך עם מים לא קרים, אבל כבר לא רותחים. אני מתקלחת במים רותחים, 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 וזה לא בריא לשיער, וזה לא בריא לקרקפת, וזה גם לא בריא לאור שלנו בתכלס, אני יודעת את זה, אבל אני מכורה. It is what it is. אז בסוף אני אסיים את המקלחת עם מים פושרים על גבול הקרירים, ובאמת שראיתי שינויים ממש בשיער. אני חושב שהוא נראה יותר חזק, מרגיש יותר בריא, פחות כזה פלימזי, אני עושה את זה כבר חודש, חודשיים, משהו כזה. אני אראה לכם איך השיער שלי נראה, חפפתי אותו אתמול, וככה הוא התייבש לגמרי מעצמו, אז אתם רואים שהוא באמת מלא מלא ברק, והוא סופר כזה בריא ומסודר, ואין שום פיצ'קולים ופריזים, למרות שישנתי עם שיער רטוב, ולא ייבשתי אותו, ולא שמתי עליו שום דבר. זה נטו השמפו והמרכך שעושים עבודה נהדרת. אם אני צריכה איזשהו ניקוי יסודי או משהו כזה, אז יש לי גם שמן לקרקפת של המיקה שאני מאוד מאוד אוהבת, אבל אני לא אדבר על זה היום פשוט כי לאחרונה, לא יודעת למה, פחות משתמשת, לא מאיזושהי סיבה מסוימת, לא קרה משהו, אבל סתם אני מוצאת את עצמי פחות משתמשת, כאילו אני לא צריכה, מרגישתי שהשמפו מספיק, אבל אני כן אשאיר לכם לינק למטה, כי זה באמת שמן מצוין אם אתם צריכות ניקוי עמוק של הקרקפת, וחפרתי עליו בקרוב בסרטונים קודמים, אז אני לא אחפור עליו שוב. אוקיי, עכשיו אנחנו נעבור לשלב העיצוב. אני לא מייבש את השיער שלי עם פן, אני לא אוהבת איך שזה יוצא, מרגישתי שתמיד השיער שלי פשוט נפוח. אם אין ברירה או קר, חורף וזה, אז אני כן אייבש אותו, ויש לי פן של ביוטיקר, שהוא
מושלם ומעולה. אם אתם נטו מייבשות את השיער, לא צריך להשקיע באיזה פן מטורף. ביוטי קר, 70 או 80 שקלים, בובה של פן. אז כשהשיער יבש, או אם הוא רטוב, פשוט אתמול שכחתי לשים כשהשיער היה רטוב, אז אנחנו נשים את זה כשהשיער יבש. אני שמה את המגן חום הזה של עמיקה, זה הבלאקייד, והוא מגן על השיער מחום. גם על הסרום הזה חפרתי לכן כבר, אז אני לא אחפור שנית, אבל בגדול הוא פשוט מגן על סיבי השערה בזמן שאנחנו עושים מחליק. והוא גם גורם, או כל עיצוב בחום, והוא גורם לעיצוב להישאר יותר זמן, והוא פשוט שומר על הכל gorgeous for longer, בלי שיהיה נזק, שזה מאוד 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 חשוב. המחליק שאני משתמשת בו עכשיו, האמת הוא כן חדש ולא דיברתי עליו בשום סרטון, אולי באינסטגרם לאיזה שנייה וחצי. זה המחליק הזה של עמיקה, שקודם כל הוא בצבע רוז גולד וזה מהמם. וזה דומה למחליק שאיבדתי בארצות הברית. מי שזוכרת, זוכרת, שהשארתי בבית מלון. זה מחליק כזה עם אינפרה, אני לא יודעת כמה תוכלו לראות. אבל יש לו פה... כשהוא יהיה דלוק זה יהיה טיפה יותר ברור, אבל זה מחליק מושלם, מושלם, מושלם. זה למה גם כל כך התבאסתי כשאיבדתי את הקודם שלי שהיה מאותה סדרה, כי אני חושבת שפשוט זה המעודכן יותר. הוא מחליק ממש טוב על השיער, הוא לא מושך או שום דבר, והוא לא מייבש את השיער למוות. משהו בטכנולוגיית אינפרה או whatever הזאת, אני... אין לי מושג להסביר לכם באמת את המדע מאחורי זה, אבל משהו בטכנולוגיה הזאת גורם למחליק לצאת מאוד מבריק ויפה וחיוני ובריא, בלי שהשיער יראה כמו קרשים או כמו סיבי מטאטא בסוף הייצור, שזה ממש ממש חשוב, כי אנחנו לא רוצות את זה. אלה חפירות, אני הולכת לאכול לי עוד כמה מרשמלואים בזמן שהמחליק יתחמם, and we're gonna get this show on the road. אני לא יודעת מצא הפכתי לא יודע בן אדם הזה, כל כך אוהב לאכול מרשמלו. אני מסרגת השיער שלי במברשת הזו של מון פלטין, שהיא מדהימה, גם עליה חפרתי לא מעט, יש לי אותה גם... לשימוש יבש, ויש לי אותה גם במקלחת, רק בצבע שחור, ואני מתה על המברשת הזאת, אז מומלץ בחום, שאגב היא גם מצוינת לפן, מי שעושה פן קרשים וזה, ממש ממש מומלץ. אוקיי, אז אחרי שסרקת את השיער טוב טוב טוב, אני עוברת לבלאקייד של עמיקוש, ואני שמה שתי לחיצות כאלה, כמות כזאת בגודל של שקל נגיד, ואני מרכזת את עיקר החומר בקצוות, איפה שממש, you know, בוסס, ואז אני אשים קצת למעלה, לא אשים המון למעלה, כי אני לא רוצה שזה יהיה כזה פלאצ'קה מדי, אבל אנחנו כן נשים קצת. אני מדליקה את המחליק, יש לו כזה כפתורים פה, וזה נורא נורא נוח, ואנחנו נשים אותו על הכי חם. שזה 230, לא יודעת כמה אתם רואות מפה. ואני אסרק את השיער שלי שוב בזמן שזה מתחמם. ואני אראה לכם איך אני עושה את המחליק שלי, שזה לא ממש נראה כמו פן, אבל הרבה מכן שאלתם אם זה פן, ולא. אני עושה מחליק, אני לא אוהבת... אני לא אוהבת לעשות פן, לעצמי. כאילו אין לי בעיה, הם עושים את זה במספרה בכיף, אבל לעצמי אני לא אוהבת לעצב עם פן. א', זה עושה מלא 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 רעש. וכשאני מעצבת השיער שלי, אני עובדת לראות סדרה, להיות כזה בזון, שזה מה שאני עובדת במחליק, ואני מרגישה שלי יש פשוט הרבה יותר שליטה עם מחליק. אני יותר כאילו יודעת לשלוט במחליק ולעשות, כאילו אני עושה מחליק מגיל 12, בואו. ממש כשזה היה כאילו חדש, אני זוכרת שזה היה כאילו, מה, מחליק, מה, פעם זה היה כאילו. anyway, חילקתי את השיער שלי לשתיים, ושמתי קבוצה אחת פה בצד, ועכשיו אני אקח... חתיכה מלמטה, ואקשור עם... לא אקשור, אקשור, שמה קליפס. ועכשיו המחליק חם ומתחמם אגב בשנייה וחצי, שזה מדהים. אז אם אתם ממהרות או whatever, זה פצצה. עכשיו אתם יכולות לראות אולי את ה... לא יודעת כמה רואים את זה דרך המצלמה, את האדום הזה. אז איזושהי טכנולוגיית whatever שגורם לשיער לא להיות יבש ומגעיל, וזה באמת ממש עובד. תמיד אני שומעת כל הטכנולוגיות האלה, ואני כזה... שאט אפ. אבל באמת יש הבדל, ויש לי כאילו באמת נראה לי את כל המחליקים של עמיקה, אז אני יכולה להגיד לכם ב-100% שיש הבדל למחליק הזה, והוא לא מושך את השיער. כאילו גם אתם עושות כזה בייבי ליסים עם המחליק, טלטולים, אז זה עובר כזה בעדינות. קצור מחליק מושלם, אני מאוד אוהבת. ועוברות. אז אני לוקחת את הקבוצת שיער הזו, ואני תמיד קודם עוברת על השורש כמה פעמים, כי אני אוהבת שהמחליק שלי ממש כזה קרשים, אבל לא ממש, תכף אתם תראו למה. ואחרי שהשורש חלק, אני אעבור בכל השיער ואני אתחיל
קצת לעגל את המחליק, ולקראת הסוף אני מעגלת יותר, ואז... ואז אם, כשכל השיער יהיה ככה, זה ייראה, יהיה לזה יותר צורה, וזה ייראה קצת כמו blow-out, אבל לא באמת. אז שוב, אני לוקחת, תגידו, סנטימטר של שיער, נגיד, עובי, אולי קצת פחות, כזה. תלוי גם בעובי ובאורך של השיער שלכם, אם השיער שלכם מאוד מאוד עבה ומאוד מאוד ארוך, כמובן שצריך פחות שיער כל פעם, אבל זה כבר אתן יודעות, אני לא יכולה. I can't do everything. בסדר, אני אומרת כמה פעמים על השורש, וקצת מעגלת לאורך השיער, ואז בקצוות, מעגלת יותר. זה כזה מוזר, או זה היה חם, לעשות טוטוריאל כזה. אני מרגישה שלא עשיתי טוטוריאל כזה, באמת. אני חושבת אשכרה כאילו, מלפני הקורונה, אני חושבת, כי אני לא זוכרת מתי פעם אחרונה צילמתי ככה, עם רקע והכל. חם לי ברמות, על חלל. צריכה נראה לי לחזק את המזגן. אבל בינתיים אתם רואות איזה גורג'. איזה גורג'. מתה על המחליק הזה, מתה על כל ה-hair routine שלי. ממש ממש מוצלח. טוטוט. ככה עפה על עצמי פה, אבל אני מרגישה שסוף סוף מצאתי משהו שבאמת עובד לשיער שלי. וזה כבר מלא זמן ככה, אז זה... זה ממש ה... holy grail products לשיער שלי, וזה ממש עובד, ואני מקבלת טריליון תלפים מחמאות כל הזמן על השיער שלי, אז אני מניחה שזה גם נראה ככה כלפי חוץ, ולא רק לי מרגיש ככה. And here we go. אוקיי, וזהו, זה כל מה שאני עושה לשיער שלי בשביל לעצב אותו, ואני אשאר עם העיצוב הזה בערך 4 ימים, משהו כזה. אם השיער שלי לא נהיה מג'ויף, אני אנסה אפילו למשוך 5 ימים. אבל כן, ככה אני עושה מחליק שיראה קצת יותר עם צורה, יש לו טיפה יותר כזה ווווום, טיפה נראה יותר כמו פן כזה. ואתם רואים את מה שאני מתכוונת, שהשיער נראה עדיין חי ובריא, למרות שעשיתי מחליק שתכלס זה, you know, damaging, בכל זאת. אז זה באמת המוצרים והמחליק עצמו. אז אני אשאיר לכם למטה כמובן לינקים להכל. הסרטון הזה אגב לא ממומן, זה באמת מוצרים שאני אוהבת ומשתמשת בהם באופן קבוע, פשוט כי שאלתם כל כך הרבה פעמים, בעיקר באינסטגרם, אז חשבתי לחלוק איתכן, אבל הלינקים הם כן לינקים רווחיים, אז אם אתם לא מרגישות בנוח, פשוט תגשו עצמאית לאתר של עמיקה, ו- you know, look with the products. אבל אם כן תחליטו לראות מהלינקים שלי, אני מאוד אודה לכן ואשמח. מאוד שאתם תומכות באחותכן. וזהו, תשמעו למטה בתגובות מה הפייבוריט והמאסט האב שלכם לשיער. אני תמיד אוהבת לנסות כזה מוצרים חדשים. וזהו, אני אצלכם המון. כמובן שכולי לחוץ לייק, ולרשם לערוץ פה למטה בכפתור אדום של סאבסקרייב, או ירשם כמנוי. אני אוהבת אתכם המון, ואני אראה אתכם בסרטון הבא. ביי!